כל אלה שמקדמים את הלגליזציה של שימוש בקנאביס לא מוכנים להרים ידיים. אחרי שנים ארוכות של כישלון צורב מצד מפלגת עלי ירוק להיבחר לכנסת, הוקמה עכשיו תנועה פוליטית חדשה בשם דור האמת, שמנסה להתיר את השימוש בקנאביס באמצעות המפלגות הגדולות יותר, כמו הליכוד והעבודה. רפי ברבירו בדק איך בדיוק זה עובד. חדשות טובות לכלל הציבור הישראלי. אחרי מאבק ארוך בהנהגת קבוצת דור האמת, הוא עבר החוק שזכה לכינוי חוק הלגליזציה. כל אחד רוצה להיות גנן, ולגדל קצת דגן בגן. הכירו את עורך דין דקל עוזר, תושב עוד השרון שבימים אלו ממש מנהל קמפיין להתרת השימוש בקנאביס בחוק. אהלן אדוני, אהלן אחי. מי שהראש שלו הוא להמשיך את המדיניות הלא צודקת, נגיד לו הביתה. חלק מהמאבק החליט דקל לגייס את שלומי סנדק מוותיקי מפלגת עלי ירוק ולשכנע גם אותו להפוך לסוס טרויאני מגנג'ה במפלגות הגדולות. צרכני הקנאביס זה מרכז החברה, זה לב החברה. הגיע הזמן שנתפוס גם את המקום שלנו בלב החברה. בואו נתמקד לעבודה והליכוד ונשפיע מבפנים על איזה חברי כנסת יהיו מטעם העבודה והליכוד. נניח שמפלגת העבודה חסמו אותך או משהו כזה, תמיד אתה יכול להצביע למפלגה אחרת. כדי להכניס חבר כנסת במפלגת העבודה למשל, אנחנו צריכים 5,000 מתפקדים. זה הרבה יותר קל מאשר להכניס 80,000 תומכי עלי ירוק. נכון להיום, דקל פועל ללא תקציב או מימון, וטוען שפעולת הגיוס מבחינתו לפחות לא מסובכת. כל שוטר במדינת ישראל, כל יום, מה הוא עושה כל יום? הולך, עוצר בן אדם שהוא מעשן ג'וינט. יש מעל 20 אנשים שמתנדבים ברחבי הארץ. הם מחלקים פליירים, הם פעילים באינטרנט, הם פעילים בקהילות, הם פעילים בפייסבוק. ברחוב ברמת גן לא חסרים מתנגדים וספקנים. אולי הישועה וההבנה יגיעו דווקא ממוכר הפרחים בפינה. אתה חושב ש700,000 אנשים צריכים להיכנס לכלא? אני חושב שמי שמוכר סמים צריך להיכנס לכלא ולא לצאת משם מכאן עד הודעה חדשה. ובחזרה לסנדק שמפגין התפקדות בשתי דקות לאחת מן המפלגות הגדולות. אתה נכנס לאתר דור האמת נקודה co.il. בוא לא נגלה כרגע למי אני בוחר ונקיש על הכחול למפלגת העבודה. לחצנו על זה. כמה זמן אנחנו? 20 שניות. זהו, שלחנו. בשאיפה לעתיד טוב יותר. חייבים להשפיע.